נשפה עד הסוף. להסתובב בצד שמאל, לכופף ברך שמאל, להוריד קצת אצבעות על הרצפה או כל כף יד, יד ימעלה, בנות סום אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, בשאיפה לעלות, בהדרגה, נשאיפה, אנחנו חוזרים שוב לראש המזרן, כדי לנוח, לישון, להשקיע דופק. בשאיפה ידיים למותניים, נשאיפה שוב פיסוק בין כפות הרגליים, כרוכת הפנקה, רגל שמאל הולכת לאחור ולפתוח לכיוון המרות, רגל שמאל ישרה, רגל ימין 90 מעלות, שוב לכופף ברך שמאל, לפתוח פיסוק, להוריד אגן, שאיפה ידיים. מבט שמאל אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שאיפה להשאיר ברך, נשיפה להסתובב ימינה, לכופף ברך ימין, 90 מעלות מעל הכף, 90 מעלות, כן. תעשו עוד צעד אם צריך, כן, ידיים לצדדים, מבט ימינה אחד, בירבחדרסנה, לוחם שתיים, שלוש, להפות כתפיים, ארבע, חמש, שאיפה ידיים למותניים, נשיפה אנחנו מעבירים משקל לרגל ימין, להוריד ידיים, קצות אצבעות על הרצפה, חצי ירח, לכופף ברך ימין, רגל שמאל עולה, ואם אפשר יד, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, לכופף ברך ימין ובשליטה להוריד רגל שמאל, שאיפה, יופי, נשיפה, להסתובב לצד שמאל, שאיפה, להעביר משקל לרגל שמאל, נשיפה להוריד קצות אצבעות, רגל ימין עולה, יד ימין עולה, אם אפשר אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, לכופף ברך שמאל, להוריד רגל ימין בשליטה שאיפה, נשיפה, לחזור, לישון, לעצום עיניים, בשאיפה לפתוח פיסוק לצד ימין, נשיפה כיוון קצת החוצה, פרסריטה, שאיפה ידיים לצדדים, נשיפה ידיים למותניים, שאיפה מבט מעלה, נשיפה להוריד ראש, להוריד כפות ידיים, לפתוח פיסוק, שאיפה מבט קדימה, חצי דרך, נשיפה להוריד ראש, מרפקים פנימה, ראש משוחרר. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שאיפה מבט קדימה.
מתקדמים, הנשיפה, לצמצם פיסוק בין הכפות רגליים, לקחת בוען ובוען, בשלוש אצבעות, שאיפה מבט קדימה, נשיפה להוריד ראש, מרפקים החוצה, אחד, שתיים, שלוש, ראש משוחרר, ארבע, כתפיים לאחור, חמש, שאיפה מבט קדימה, נשיפה ידיים למותניים, שאיפה לעלות, נשיפה לסגור פיסוק, לחזור לראש המזרח, תדאסנה, מפתח, לנשום, שאיפה ידיים, מה לפתח? מי שאיפה להוריד ידיים, להוריד ראש. שאיפה מבט קדימה. מי שאיפה, חזרה עם יד. פדיק מביט מעלה. פדיק מביט מטה.